رسالة؟ ها؟ יש לך את זה? שפיץ? רציתי לשאול לך שאלה. שומע? הייתי רוצה שאתה תתחיל רק בשאלה, אחרי זה תזרום עם השאלות. תתחיל בשאלה, רז, אני לא מבין, תכלס. אתה עוסק בנדלן, יש לך מספר עסקים, יש לך עכשיו פעילות. מה אתה צריך את זה, מה אתה עושה פה? אני רוצה להראות לך ש... אפשר לזוז מ-0 ל-1, ממחשבות למעשים, בצורה די פשוטה. אני באמת באמת מאמין שזה פשוט להתחיל. הדרך שלי להראות... וואי, איתי. תן לי עוד רגע. סבלני? כי אני מאבד שנייה את הקונטקסט. אוף. היום באנו כדי להראות מה המניע, ובמניע אנחנו רוצים לגעת בפשוט להתחיל, ושאנחנו גם התחלנו מול המצלמה כדי להדגים, לעבוד דוגמה אישית עלינו, תוך כדי כמה זה פשוט להתחיל, אבל אתם רואים שזה לא פשוט, פשוט לא פשוט. הסוף של הסרט יהיה, בשביל לתת את הדוגמה, בשביל לעזור לאנשים להתחיל, אני מתחיל. זה הקאט. זה הסוף. כן. אוקיי? זה הסוף שלך. בשביל להראות לאנשים איך להתחיל, אני מתחיל.